איך אני וחברים שלי נתגייס עם תחושת שליחות כמו שכל כך רצינו כשהמדינה מפרידה בינינו לבין אחרים? 20% מהגברים במכינות הקדם צבאיות בשנות השירות יקדימו את גיוסם בשל צורכי הצבא. כמה בני ישיבות אתם שואלים? 8% בלבד. אני לא רוצה שתבין אותנו לא נכון. אנחנו מאוד מאוד שמחים לתרום למדינה בזמנים הכי קשים שלה. אנחנו מבינים את החשיבות של הגיוס. בכל זאת, אנחנו מכינה קדם צבאית. ידענו שאם יקראו לנו נהיה ראשונים להתייצב, גם נידרש לוותר על התהליך החשוב שלנו בשנת המכינה. אבל עם זאת, יש איזשהו הרגשה של חוסר שוויון. חברים הכי טובים שלי ואני מקבלים צו גיוס לפני שסיימנו תהליך של שנה. ועוד במוסדות ישיבות ההסדר גויסו רק כאלה שנמצאים בשנת ב'. מה הממשלה בעצם אומרת לנו? שנת לימוד תורה שווה יותר מכל תרומה שאי פעם מעשה לצבא או למדינה. כל אחד שנלקח זו פגיעה לטווח הקצר ולטווח הארוך. לא רק באלה שמתגייסים, זה פוגע בעוד עשרות אחרים. זה לא פייר שחברים שלי מתגייסים באמצע שנת המכינה שהובטחה להם. אם הצבא צריך, אנחנו מתייצבים. אבל רק אחרי שהמדינה ממצה את הפוטנציאל עם כל האוכלוסיות הרלוונטיות. הולכים להיפגש ביום רביעי בכנסת ולמחות. אין סיבה שתלמידי ישיבות ההסדר לא יתגייסו, ואנחנו כן. אנחנו דורשים גיוס הוגן בשביל כולם.